לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. שבוע הבא זה הוולנטיין, יום אהבה בינלאומי, ואיך אני אוהבת סרטונים קיצ'ים. האינסטגרם שלי מפוצץ במארזים ומתנות ליום אהבה, מה שעשה לי חשק להכין עוגיות מזל. בדרך כלל בעוגיות מזל יש משפט נבואתי כזה. היום החלטתי להכניס לתוך עוגיות מזל משחק בין בני הזוג, גם משחק וגם עוגיות. אז אם בא לכם לפנק את האהובים שלכם, ואם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. בקערה נשים שתי חלבונים וקורת מלח. נערבב מעט עד ליצירת בועות. נוסיף בהדרגה כוס סוכר ונמשיך בערבוב. נוסיף 4 כפות שמן וכפית תמצית וניל. נערבב. ננפה פנימה כוס של קמח ונערבב עד לאחידות. חשוב לא לערבב יותר מדי כדי לא לאבד את הפריחות של העוגיה. נמרח חמאה על גבי נייר אפייה. נמזוג כף מהתערובת ונשטח כמה שיותר דק. זה חשוב כי אם העוגיה עבה היא צמיגית. נאפה בכל פעם רק 3 עוגיות, כי ברגע שהעוגיה יוצאת מהתנור היא מתקשה בשניות, ואז שנגיע לעוגיה הרביעית כבר לא נוכל לקפל אותה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-200 מעלות כ-7 דקות עד שהשוליים שחומים. כשהעוגיות יוצאות מהתנור נחלץ בעזרת מרית, נשים את הפתק באמצע ונקפל בצורה הזו. נניח בתבנית של קאפקייק עד שהן מעט מתקררות ותופסות את הצורה. המסתי שוקולד לבן ואני מצפה חצי מהעוגיה. אפשר לקשט איך שבא לכם, תתפרו. וטדאם! יום אהבה מתוק במיוחד! וואו, וואו, וואו. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה הייתם כותבים בתוך העוגיה שלכם. ונעבור למבחן הטעימה. Mm-hmm.